חברים, ואנחנו פה בסרטון חדש. בעצם בסרטון של היום אני הולך להראות לכם משהו נורא חשוב על מחשבים. בעצם בתור מחשב, כי זו תוכנה חינמית שמאוד מומלץ להוריד אותה למחשבים שכאילו חדשים או שעברו פירמוט. בעצם התוכנה הראשונה זה זאתי, ואם תסתכלו למשל במחשב שלי, אם אני עזבו שנייה את כל ההורדות הענקיות שלי שזה דז', תיכנסו אצלכם למחשב הזה. כמו שאתם רואים, יש אצלי 40 ג'יגה פרים, אבל שימו לב, אם אני אסגור פה, ייכנס לתוכנה, יהיה קישור אליה בתיאור, או פשוט תעתיקו את השם לגוגל, ואני אכנס לכלים, לפה אחד לפני האחרון, נחזיק חזק, אני אלחץ פה, שיפט הלחץ למטה, ואז זה עזוב, שזה סימן לי את שניהם. אתם יכולים לחוץ פה, זה שואל, האם אינך רוצה למחוק את התיקיות האלה? תיקיות האלה יכולים לגרום נזק למחשב, האם נוריד בכל זאת? עושים אישור, ואז נסגור את זה. אני אכנס עוד פעם לכללי, למחשב הזה. עכשיו יש לי 42, זה הוסיף לי עוד 3 ג'יגה לבזבז. כן, זה הוסיף לי 3 ג'יגה. בעצם אתם יכולים גם לקנות קוננדי. מה זה אומר קוננדי? בעצם לקנות כרטיסים. הנה למשל דיסק קונן C, זה הקונן שומר על החברה של ווינדוס בעצם. וכמו שאתם רואים, יש לי פה מלא תמונות מהטלפון שלי, זה רובם פה אני מצייר. כמו שאתם רואים, אני מאוד אוהב לצייר, למשל זה סקיצה שאני ציירתי. כאן למשל, בעצם עוד משהו קטן, איך עושים בעצם תמונות מסך. קודם כל, הבחרו תמונה מהגלריה שלכם. כמו שאתם רואים למשל, זה את זאתי. אתם לוחצים על בעצם לחצן שמאלי, ולוחצים פה. ארוך פה, לא. כאן בעצם, קרקע, בעצם נכנסים לפה. אתם יכולים לסגור. בעצם לסגור. אתם יכולים לראות שזו התמונת מסך שלכם. אצלי, אמא שלי חתכה את זה פשוט פה בצדדים. אז אני בעצם, כולם יכולים לתקן את זה, פשוט נכנסים להגדרות. הגדרות. לפה. כאן. אתם לא רוצים רקע. מתח. ככה זה תמונה רגילה. על מתח זה תמונה רגילה, בעצם מומלץ לקחת תמונות שם של מתח. למשל, תיקחו, זו למשל אני אקח תמונה, איפה זה היה תמונות בכלל? מישהו זוכר? הנה, פה בעצם מומלץ לקחת תמונות גדולות. למשל אם אני אקח תמונה גדולה, אז יראה לי אותה נורמל. בעצם עוד משהו קטן, בקרוב אני הולך לעלות סדרה חדשה על משחק חדש בערוץ שיקראו לו רובלוקס. בעצם, אז יפה ציירתי, איך הספקתי? ציירתי את זה תוך 5 דקות. בעצם חברים,
מקווה שנהנתם, ניפגש בסרטון הבא, ויאללה.